אז ניסינו לשערות כל הלילה. אנחנו בעצם הולכות לשערות כל הלילה. אז אנחנו היום חשבנו לעשות אתגר ממש ממש מטומטם שלא היה אותו בארץ, אני חושבת. אנחנו בעצם הולכות להישאר עוד כל הלילה. מה? עכשיו השעה... עכשיו השעה 21 בלילה, הילד חזר מבייביסיטר והגיע אליי לפני 5 דקות, אז אנחנו מתחילות את האתגר מעכשיו. ואגב, האתגר גם נחשב, כי אנחנו דיברנו בשיחת וידאו שעתיים. הם לא הגיעו, הם יחרו לי. אוקיי, כתבנו פה, אני כתבתי מלא מלא פעילויות ליום בערב, כי כמובן שצריך להעביר זמן. וזהו, המטרה היא להישאר עד הזריחה, נכון? שזה עד כזה 5-6. עד שיהיה אור בחושך. אפילו עד 6.5-7. כאילו עד שיש לגמרי 7 בחוץ. אני רוצה למות. אני ממש לא רציתי לעשות את האתגר הזה, הילד מכריחה אותי. דברים קטנים. פעילות מספר 1. יואו, איזה טרנזישן טוב. לעשות, הילד מספיק. הדבר הראשון שאנחנו יכולים לעשות... די! אחר כך אני לא צריכה לחתוך את זה. אני לא צריכה לרוב. די. די, הילד. די, אל תראי את המזיק שלי. איילת, אני ממשיכה לצלם עם בלעדה יכול איתך, לא אכפת לי. די, לא, אני חייבת שיש לי נורמלית. לא, מי שצריך צריך סדרים שלי, חייבת. מה שאנחנו יכולות לעשות זה לסדר בקטנת החדר, ואז אנחנו נעשה כזה שולחן עם אוכל ומים או קפה או whatever, מה שנרצה, כדי שלא נצטרך לצאת מהחדר כל שנייה, כי הדלת שלי עושה מלא רעש. ממש ככה. מה קורה פה? אימא לך שתשתפח לפעמים. נכון. את עושה מה? חבוד. אה, זה ממש מטריגה. כן, כן. אוקיי, זה באמת על דלות כזה. תמאס. עכשיו באתגר. אני יודעת לך לחסתי עם סטורי שלך. אני חושבת שאנחנו רואים משהו חמוד, אנחנו חייבים למחוץ אותו. לא, זה באמת ככה, אבל... הבאנו הבטיח, כזה סלסה כזאת, וזה לא דוריטוס, זה כזה. פשטלת גזרה, זה תראו שיש שקיעה. זה כזה מסופר פעם. חברים. שמישהו יציל אותי. אני באמת מנסה היום. זה ממש קשה להיות בודי פוזיטיב. טוב, אני פשוט אדבר ככה. לא, ילד, זה לא נחשב. יכולה לשטש אותי? משהו כזה. יכולה לנסות לקרוא לי בכף יד? כן. יו, חבל שלא יודעת את הכלים שלך. תביא לי נקרא בכף יד, תביא את היד שלך. יולי. לא, אני קוראת לך בכף יד. כמה זה עושה עם ולוג? היי גייס! טוב. אתם יכולים לכתוב לי שאני יפה. אנחנו עכשיו ASMR, אוקיי? ויש לי מיזופוניה, אגב, אוקיי? יש לי טריגר מרעשים, אבל אנחנו יודעים לעשות את זה. תדארי. תחבו, אבל זה לא... היי גייס. Guys, this is not okay, okay? כועס, כמה זה כועס? תראה, הוא ממש כועס. הוא מבולבל. אני חייב לך אני נראית. לא, עדיף שלא. אוקיי, את האקציה הבאה שלנו, אנחנו הולכות לעשות אומגל. אחד ממקום טוב. נסתדר קצת, אני שונאת ואוהבת את המקום הזה פה זמני. היי. היי. החדר שלך יפה, כאילו זה יפה למעלה. ביי. איפה אתם? מהמרכז. טווינס. די, יולי, זה היה ממש מביך. השיער שלך ממש נדיר. שומה. לא באתם עם כובע, טוב. באמת למה עם כובע? היי! I like your hat. Oh, you're from Israel. Oh.
free Palestine. How are you guys? Hey. We're good. How are you? אתה תמיד תוואר גוד, איך אתה יודעת מה זה מה קורה? מה, צלמת אותי? היי. We're vlogging. Yeah. getting hard. ישר 2:10. זה התחיל להיות לי מאוד מאוד קשה. יולי, אני אסביר לכם. בוא, אני אסביר לכם. נעשה פינה. אני לא חושב שלא. אז זה ארבע, זה קודם בתור גורו בריאות, זה עקום, אבל לא אכפת לי. בתור גורו בריאות, היא מאוד מקפידה על שעות השינה שלה, היא מאוד אוכלת דברים, מאוד שותה הרבה מים, מאוד ישנה. היא לא עושה שנצים, כי זה הורס לה את מערכת היום. היא מאוד מאוד קשוחה לגבי השינה שלה, ואני באמת לא מאמינה שהיא עושה את הדבר הזה, כי זה מאוד, כאילו, תמיד שאני עשיתי מבחן על שנתיים שעות שלי. וואי, בואו נספר. אמרתי לך שיש תקנאים בגב. אני רגדנית שלא עשתה מתיחות בסרטיים. תעשי לי גם. אז יש לנו בערך 2:30 לאתגר, כאילו עד שיהיה כבר אור, שזה סביבות 6:30 בטח, 6. ובינתיים פשוט דיברנו הרוב, וזה העביר את הזמן מצוין. מה אנחנו מתכנות לעשות עכשיו? מה אנחנו רוצות לעשות עכשיו? רוצה להביא את הרשימה שלנו? אוקיי, אנחנו בלייב באינסטגרם ב-4 בבוקר, אז אין פה הרבה אנשים. יהיה, איילת, תעשו לך את היפה. נו, רצית להגיד. היי קאיה. היי קאיה. אני עכשיו כמו כאילו אני בהישרדות. השעה. עכשיו אני הולכת לאכול, אתם תראו אותי עושה את זה כי אתם חמודים רצח. בדקתי מתי השקיעה והיא... זריחה, זריחה, כן, כל פעם את אומרת שקיעה. 5:38, עכשיו השעה 4:54, כאילו 4:55. אומייגאד, איזה ממש פנות. עכשיו אנחנו יכולים לשחק פלאש. אני לא יודעת מה זה פלאש. אני לא מבטח, אוקיי? לא כאילו. פלאש, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2. לא, ככה, הילד, תתעוררי!
רק עוד קצת. את יודעת כמו אני נראית? אני צריכה לחפש איזה דמות מסרט כזה. אך, בשך, בשך, בשך. מי, איפה אני? זהו, תחיל בבריחה. שעה. 5:15. לא, לא, אתם לא נשאר. ביחד, בואי. שני ראשים ככה. ער, עכשיו אני הולכת להדביק אותו. מבחנת. עושה מנהבה. הצלחתי. אני אעשה לה איזו. זה הנר שלנו. לא. שילד. זה זכות קצרים. אני לא יודעת. לא היה כזה קשה, נכון? ממש הגזמנו, זה לא היה כזה קשה. זה ממש לא היה קשה, יולי, זה מחבר. טוב, אז זהו, סיימנו את האתגר. עכשיו השעה 5:33, ויש אור בחוץ, כמו שאתם רואים, אנחנו עומדות במרפסת. וזהו, שרדנו את האתגר, ועכשיו אנחנו נלך לישון. יש לנו באחד 10 כזה, אז 4 שעות כזה, ונעשה שנץ. וזהו, כמובן, אם אתם בסרטון, שכחו לעשות לייק ולרשום לערוץ. ואם בא לכם עוד אתגרים עם הילד, או בכללי עוד אתגרים, תכתבו לנו למטה. וזהו, גבות שלי נראות נוראי, וואי. אוהבת אתכם הכי בעולם, ניתן לכם כל אחד נשיקה. Later!